שלום לכולם, ויום שישי היום, אז שבת שלום. אני בדיוק מעלה איזה סרטון על צמיד מדהים עם הקשירות, אבל משהו יותר עדין. אני אראה לכם את הצמיד, אז שנפתח ונסגר בצורה כזאת. אז זהו, משהו כיפי, מאוד מאוד יפה, וזה בכלל טכניקה להרבה הרבה דברים אחרים. ויש משהו שיושב לי בבית כבר חודשים, את האמת, ועכשיו ככה שיטטתי לי במחשב, ופתאום נתקלתי בזה ואמרתי, וואי, נכון, אני רציתי לעשות סרטון על זה. למרות שיום שישי אני עוד לא נכנס שבת, אז אני יכולה לדפוק. כמו שאתם רואים, יש לי פה מסמרים, יש לי פה פטיש, מספריים, איזשהו עץ כזה, אפשר להשיג את זה בכל חנות יצירה כלשהי, וחוטים. מה הקשר בין הכל? אוקיי, כשאני הייתי קטנה, סיפור. הייתי בקייטנה שנקראת אין חמד. באין חמד, דרך הדסה, אמא שלי עובדת בדסה, ואחד הדברים שעשינו, אני זוכרת, היינו לוקחים עצים, צובעים בשחור, שמים מסמרים, ועושים כל מיני ציורים דרך חוטים. זה אומנות יפנית או סינית, אני כרגע לא זוכרת את השם שלו, איך קוראים בדיוק לאומנות הזאת, אני מאמינה שאני ארשום את זה ואני אמצא את השם המדויק. בעצם עושים כל דבר, זה יכול להיות אותיות, זה יכול להיות צורות, זה יכול להיות חיות, זה יכול להיות למטבח, יכול להיות ספל, יכול להיות, כמו שיש לנו פה לב, אני יכולה לעשות שתי דברים, עיגול בתוך עיגול, המון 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 דברים. ועוד מה שמיוחד, יש צורה של עיצוב עם החוטים בצורה מאוד מאוד מסוימת, שיוצא הכל מדויק, ויש פשוט לעשות איך שבא, מה יוצא, אני מרוצה. אז אנחנו נעשה היום איך שבא, מה שבא, כי אנחנו רוצים ליהנות סך הכל. אז מה אנחנו צריכים? מסמרים שקניתי בזמנו במקסטוק. עוד שנייה אנחנו נפתח את זה איכשהו. איזשהו חתכת עץ כזאת מגניבה. וחוטים. עכשיו, עקב שאנחנו לקראת יום האהבה, אוקיי? אנחנו נעשה חוטים, אפשר לעשות כמה צבעים. להתחיל עם צבע אחד ואז לעשות עוד צבע ולגוון, אפשר לעשות אחד על השני, יש המון שם גרסאות, אפשר לעשות אזור אזור, מה שבא. אנחנו נלך על הצבעים של צבעי האש, או צבע אחד או שתיים, אבל נראה לי נלך לכיוון צבעי האש, אהבה וכולי וכולי וכולי. זהו, מי שכבר קצת עבר את גיל הצעיר מאוד וכבר חווה אהבה, יש המון סוגי אהבה בעולם, אהבה לאימא, אהבה לבן, אהבה לחבר, יש כזה דבר, אהבה לחברה, לידידים, ויש אהבה כזוג, וגם שם יש כל מיני רמות של אהבה שונים ומשונים. אז כן, אני מקווה שכל אחד מכם יום אחד יחווה איזושהי אהבה ואהבה חזקה כזאת, גם אם נשבר לכם הלב, זה גם בסדר, סימן שאהבתם, ויש כאלה שלא זוכרים לזה אפילו, וזו תחושה שאי אפשר לתאר. מיליון שנים מנסים לתאר את זה, ואין איזה מילים. כי כל אחד חווה את זה גם טיפה שונה. אוקיי, אז זה קצת ככה. משהו רגיש. טוב, אני מקווה שזה לא יעשה רעש מדי. בואו נתחיל בפרויקט הזה. כן, איכשהו נפתח את זה. עכשיו, יא בדו. רגע, אני ארצה את כל המסמרים. אז זה בעצם עוד בפינה של מדע ואומנות. המסמרים האלה במקסטוק עולים 5 שקלים, כל החבילה הזאת, שנראה לי אחלה לפרויקט הזה. עכשיו, אם אין לכם לב, או אתם רוצים לעשות צורה מאוד מאוד מסוימת, מה שעושים, לוקחים דף, כל דף שאתם רוצים, לוקחים, יש לי פה חבילת שוקולד עם לב, לוקחים נגיד צורה כל שאתם רוצים, או מוציאים מהמדפסת צורה שאתם רוצים שיהיה מדויק, מקסימום, לא חייב שיהיה בידי בידי, לוקחים את זה, מעתיקים, אוקיי? מעתיקים את הלב שלנו, אוקיי? משנה שומעה, זה לא יצא לי פה טוב, לא משנה. עושים איזושהי צורה שאתם רוצים, אפשר לב שמן, אפשר איזה לב שאתם מרגישים. חותכים. איך אני חותכת לב, אם אתם חבר'ה מאוד צעירים וקצת קשה לכם? מקפלים את הדף, אוקיי?
מקפלים את הדף ועושים חצי עיגול. ברגע שתחתכו את הדף, יצא לכם, עכשיו לא חייב מדויק מדויק, כי אחר כך אפשר פשוט להוציא את הדף. רק שיהיה את הצורה, אוקיי? לא חייב שיהיה מדויק מדויק, אפשר לדייק, אפשר לעשות ככה, אפשר אחר כך. ואז בעצם אנחנו מדביקים את זה, לא מדביקים באמת חזק, אנחנו עוברים עם המסמרים. אנחנו לא צריכים, אחר כך אפשר לחזק, קודם נעשה רווחים. מאוד חשוב, וחייב שיהיה אחד כמובן באמצע. עכשיו, אם אני רוצה לעשות לב בתוך לב, אני אוכל לעשות פה צד אחד ופה צבע אחר, אז גם פה אני אשים מסמרים. אם אני רוצה שזה יהיה אחד, מסמר אחד באמצע, הכל על המסמר האמצעי. אבל זה יכול להיות נחמד כאילו לעשות שתי לבבות. אפשר לשים פה ופה, ואז זה משחק אחר לגמרי. אפשר לעשות לב שבור, אפשר כל מיני דברים. אוקיי? ואז בעצם אני עוברת עם איזשהו רווח, רווח כלשהו. אתם יכולים בהתחלה לסמן את הרווחים שלכם. יהיה לכם הרבה יותר קל, הסימונים, ואז לוקחים את המסמר ו... אוקיי? זה לא צריך להיות חזק מדי. ושסיימנו, אוקיי? שסיימנו, אנחנו פשוט מוציאים את הדף. כן, עכשיו הרסתי לי את כל העסק הזה, כי... אוי, ועשיתי לי חורים. למרות שלא רציתי, זה היה דוגמה. רגע, יבדו, אוקיי. כי לי כבר יש את הלב, אני כן רוצה לעשות לב, אז לא יראו את זה, אני מקווה מאוד. אז מה שאני עושה, אני בודקת את האמצע שלי. אני בודקת פה את האמצע. אוקיי. נגיד זה פה, זה פה, נשים את זה ככה. אמצע, יש לנו 6, אז זה יהיה לנו פה, לא, לא יכול להיות. מפה רק שנייה, יש לנו את זה, זה. יש לנו 7, זה בעצם 3.5. משהו פה לא הגיוני לי. אוקיי, נהיה במיין. לפי היגיון. האמצע הוא פה. אני או הלב הזה עקום? אוקיי, כנראה אני. אוקיי, יורדת, יורדת. אני שמה פה, זה האמצע. לפי דעתי, פחות או יותר, לא צוף. עכשיו, את האמצע, אנחנו לא רוצים... יותר מדי, אנחנו צריכים אולי מסמר יותר גבוה מהשאר, כי הרבה חוטים יהיה על המסמר הזה. אז, יא. אוקיי? עכשיו אנחנו, אני אעשה פה, עם קצת רווח לבפנים. עכשיו, מי שמאוד רוצה, יכול לצבוע את זה, כמובן, את הקרש, בלבן, בקרם, לרסס עם ספרי. דווקא רעיון לא רע, אולי אני אעשה את זה לפני, או שאני אעשה את זה אחרי ששמתי את המסמרים, ואז גם המסמרים עצמם יהיו צבועים. זה יכול להיות נחמד. אוקיי, זה, ופה. אוקיי, עשיתי כבר את האמצע, ואנחנו נתחיל. ככה אני עושה אחד. עכשיו אפשר לעשות רווחים גדולים, רווחים קטנים, אפשר לעשות אחד אחרי השני. אני עושה את זה בצורה כזאת, שייתן לי איזה מין תחושת אמצע. יופי. אחר כך אפשר לחזק את זה.
בשלב הזה אפשר גם להנמיך את ה... אם זה עושה לכם רעש. רגע. אני עושה את זה מאוד ספונטני. מאוד מאוד מאוד. רגע, אופסה, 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 התעקם לי. אני עושה את זה ספונטני, פחות או יותר לפי העין. לא נכנס לכל מיני עניינים. רווח פחות או יותר מהשוליים, דומה אחד לשני. יופי. עכשיו אפשר להתחיל לעשות אזור אזור. שוב, אפשר מהתחלה לעשות סימון ולעשות אזור אזור. תשתדלו שהכל גם יהיה אותו גובה. אפשר לעשות רווח של אצבע. זה נותן לנו משהו טוב. אוקיי? אני אעשה את כל הלב במסמרים ואני אחזור אליכם שלא יהיה לכם כאב ראש. אוקיי, מקווה שלא הרגתי את השכנים. כן, זה מרעיש, אבל עשיתי. היה לי פה כמה קטעים שיצא לי לא נכון, אז טיפה הוצאתי, ושמתי לב שקצת עברתי יותר מדי, ועשיתי חורים בשולחן. אל תעשו את זה על שולחן העת שלכם בבית, לא, לא, לא. תעשו את זה על רצפה, או על משהו שאדמה, או לא יודעת מה, שלא תהרסו את כל הבית. אוקיי. כן, עכשיו יש לי זהו, בעצם מה שאולי אני חושבת שכן יהיה לכם יותר קל זה לעשות איזה סימון, לא להתעצל כמוני כשקצת התעצלתי, לשים אחד אחרי השני ולא כמו שאני עשיתי. אני חושבת שזה יהיה לכם קצת יותר נוח, אבל אולי רק איזה כמה נקודות ומשם תמשיכו. עכשיו, יש לי את האופציה לצבוע ואז זה יעכב אותי וכולי וכולי. אני חושבת שאני פשוט לא אצבע כרגע, אבל אפשר לצבוע את זה לשחור, אפשר לצבוע את זה ללבן, לקרם, או להשאיר באמת איך שזה. ואנחנו ניקח את הבורדו הזה ונתחיל עם זה. שוב, אני לא עשיתי את זה המון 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 זמן. בדרך כלל לוקחים, קושרים באמצע ומתחילים, אבל בגלל שהאמצע הולך להיות עם הרבה, ואפשר אפילו באמצע באמת לשים מסמר טיפ טיפה יותר ארוך. מה שהולכים לעשות, אני הולכת לעשות קשר, זה עיגול, אוקיי? קשר חזק, עיגול. את זה בפנים, אוקיי? ותתפסו את זה באחד המסמרים, אוקיי? וחשוב לעשות פעמיים לפחות, פעמיים או שלוש, כמו שעשינו, שזה יהיה חזק. אם אפשר עוד פעם, מה טוב. תקחו חוט קצת יותר ארוך, אני קצת יצא לי שוונצי קטן. אוקיי, אחרי שעשינו את זה, אני גוזרת כמובן את החלק הזה. מקווה שזה מספיק חזק. יופי. לפחות שלוש פעמים זה מעולה. ואני עכשיו הולכת ומשחקת איך שבא לי. אפשר לעשות... אפשר לעשות משהו שהוא אחת, ככה, בצורה של שעון. אוקיי, רגע. בצורה של שעון. אוקיי? מה שאני עושה זה סיבוב פה, מעבירה, סיבוב פה. עשיתי בחלק פעמיים. ואז להתחיל את אותו דבר, אבל להתחיל מכאן, או מכאן, ואז זה נותן מין אפקט. זה אופציה אחת. עכשיו אני רגע אפרום את זה. אוקיי, רק שנייה. נותנת לכם את כל האופציות, אני חושבת. אופס. רק שנייה. יופי, יש לנו אופציה כזאת. אופציה שנייה. עכשיו אפשר לעשות את זה גם עם חוצי צמר, אני מאמינה, ועם עוד סוגי חוטים. אופציה שנייה זה לעשות כל מיני צורות
כל מיני, בלי יותר מדי מחשבה. ולאט לאט לבנות את זה. באיזשהו שלב אנחנו מחליפים גם חוט שיהיה מעניין. אוקיי, כל מיני צורות כאלה, שזה גם יכול לצאת מאוד מאוד יפה. אחר כך בסוף עושים מסגרת. לא חייב, אבל איך עושים מסגרת? עושים משהו כזה. אחד כן, רגע. אחד כן, אחד לא, אחד כן, עם סיבובים אפשר, או ישר סיבוב, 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 אוקיי? ואנחנו עוצרים מסגרת. לוקחת את זה, עושה סיבוב, סביב המסמר, הולכת לשני. סיבוב, סיבוב המסמר, אבל זה אפשר לעשות בסוף. אוקיי? סיבוב סביב המסמר, סיבוב סביב המסמר, ואז אנחנו גם יוצרים מסגרת, אוקיי? וכולי וכולי וכולי. אני חושבת שדווקא הצורה, עכשיו אפשר לעשות ככה, ואז לעשות אולי עם צבע אחר, לעשות סימטרי יותר. פשוט משחק, איזה משחק שבא לנו. אני שוקלת מה כדאי לנו לעשות עם הצורה המסודרת או המבולגנת. בוא נעשה את המסודר, ואז אולי עם צבע אחר את המבולגן, וזה יצאין אפקט, אולי. בוא ננסה. אוקיי. עשינו פה, מתחנו, סיבוב. אוקיי. ואחד לפה, אחד לפה. רגע, זה נתפס לי בכל העסק. אוקיי. אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה, אחד לפה. תראים, פשוט פה אני אצטרך מדי פעם להוריד את החוטים, אחר כך זה פשוט לא יהיה לי מקום. סיבוב אחד לפה כרגע, סיבוב לפה. אפשר לשחק עם זה עד שתגיעו למקום שאתם רושבים שהוא יפה. אחד לפה. אני חושבת שגם המבולגן יפה, אבל אפשר לעשות אחר כך את המבולגן. זה ייתן אפקט. נראה מה שבא לנו. לי, לכם, מי שעושה את זה יחד איתי. רגע, אני יוריד את זה קצת. אוקיי. וזה חייב להיות באמת מתוח. ברור שאם הייתי צובעת את זה, זה היה יותר מגניב. יכול להיות שאני כן אצבע את זה אחר כך, אבל בשביל לא לעכב אתכם ואת הסרטון, אני רוצה שזה יעלה כבר השבת. רגע, נתפס לי. אופסה, רגע. אוקיי, עכשיו עשינו, אני אוריד את זה, יוריד, אוקיי. אפשר את הכל טיפ-טיפה להוריד, כי אנחנו רוצים לשים עוד שכבה. אנחנו לא רוצים שזה יהיה רופף, כי אז זה לא טוב. אוקיי. עכשיו אני רגע אחתוך את זה, אוקיי, ו... סובב, ויעשה כמובן, אופסי, רגע, זה, ונעשה קשר, אוקיי, רגע, אוקיי, עשיתי איזה קשר כרגע, לא הייתי חייבת לחתוך את זה, אבל חתכתי. זה בגדול הרעיון. אני אגביל את הוידאו, יש לי פה קצת בלגן. אוקיי? עכשיו, בגלל שפה זה נראה מאוד משעמם, אם הייתי יכולה לעשות את המסמרים יותר צפוף, זה אפשרי. אבל אנחנו עדיין רוצים להמשיך בעיצוב, אז מה שעושים, רגע, אני אעשה פה עוד קשר אחד לפני שאני חותכת, למרות שאפשר לחתוך בסוף. לא יוצא לי פה. אוקיי?
אוקיי. זהו. יופי. נעשה. נחתוך. אוקיי, עכשיו ניקח או את האדום הזה או את הוורוד, ונראה מה אנחנו עושים. אנחנו רוצים שזה יהיה עם הרבה, אנחנו רוצים שזה יהיה עשיר. אוקיי? בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. אני הפעם אשים פה את החוט. כל פעם אפשר לשים במקום אחר. אני עושה קשר. עוד הפעם. ואפילו עוד הפעם. אמרנו 3 פעמים, 4 פעמים, סבבה לגמרי. אוקיי? יופי. עכשיו בואו נחשוב מה אנחנו רוצים לעשות. עכשיו יש לי אופציה, אם אני עושה אותו דבר, בואו נראה מה זה עושה. אופס. אוי. נגעו לי בחשמל. שנייה. אוי, הם עושים לי בלגן בחוץ, יש שם שיפוצים. איזה סיוט. אוקיי. אוקיי, ככה. סבבה? אפשר לעשות על זה. ואני חושבת שאפשר... אולי כבר להתחיל ולעשות איקסים. כל מיני, כמו קודם. 1, 2... אפשר לעשות ככה, נכון. זהו. ככה. איקסים על זה. ואתה צריכה להתחיל ממקום אחר. אוקיי, זה רעיון דווקא. אוקיי. מה שאנחנו עושים, אנחנו נתחיל מפה ונעבור לשם. מוכנים? זה ככה. 1, 2, 3, 4. כאילו להתחיל אותו דבר בעצם ממקום אחר, מנקודה אחרת. שנייה. אופסי, אופסי. אוקיי, החוטים הסתפחו לי. וואי, נדלקה לי הטלוויזיה גם. שנייה, שנייה, לא טוב, לא טוב. לא שמתי לב, נדלקו לי, סביבו בלדן. אוקיי. אפשר להתחיל עם אזורים שונים. בעצם, באמת אתם עושים מה שבא לכם. רגע, פה עשיתי איזה טעות. עשיתי, רציתי לעשות משהו אחר ויצא לי משהו אחר. אבל לא נורא. רואים? סיבוב, ואני אחתוך, ואני אעשה קשר.
בשביל ההתחלה אני יכולה להמליץ, למרות שזה לא קשה הלב, לעשות אולי עיגול, פשוט. להתחיל עם עיגול, וזה יהיה הרבה יותר, אולי קצת יותר קל להתאמן על הרעיון הכללי. אוקיי. נראה איך זה מרחוק. זה מאוד מאוד מגניב. עכשיו אנחנו לא סיימנו. אני מורידה קצת הכל. אנחנו בונים את זה שיהיה ממש סמיך. עכשיו אני הולכת לעשות עם עוד אדום. נוריד את הכל. ואל תשכחו שיש לעשות את המסגרת. אפשר את המסגרת לעשות בשחור. את החלק הזה אפשר בלבן. מה שבא. אפשר פתאום לעשות כחול. לא יודעת, תשתגע. אוקיי? אנחנו מורידים קצת את החוטים. יופי. שיהיה לנו מקום לצבע הבא. הצבע הבא זה אדום כזה. אפשר גם את הצהוב אולי. עכשיו, מה נעשה, מה נעשה? אפשר להתחיל מנקודה אחרת. בוא נעשה פה עוד פעם. אני ממש ממציאה כרגע, אין לי מושג. פשוט ממציאה. רק שנייה. אני פשוט לגמרי משחקת עם זה יחד, בו זמנית. Okay. עכשיו בואו נראה מה אפשר לעשות. אני אתחיל עכשיו לעשות איך עשיתי קודם? היה לי איזה רעיון והוא נעלם לי ככה, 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 ככה. אפשר לבוא לפה ולעשות רגע ככה, פשוט די משחקת עם זה, ממציאה, אין איזה שום חוקיות, יש לפעמים אבל כרגע לא. אני חושבת שדווקא עם חוצי צמר זה גם יכול לצאת מהלב. אוקיי, עכשיו אני יכולה באמת קצת אולי לשחק עם זה. הדבר היחיד שבאמת צריך שזה יהיה מתוח. משתדלת לעבור על כולם, אבל מאוד מאוד ספונטני. אוקיי. עכשיו אני מסובבת, ועושה חוט, ליק. טוב.
אוקיי. לא יודע אם אפשר להתחיל. אתם רואים? יש לי פה עמי בלגן זה כן. רגע. יפה. אני חושבת שזה מאוד מאוד מיוחד. יש את החלק הפנימי, את החלק החיצוני. ושוב, אני יכולה להמשיך ולהמשיך עד שאני אחליט שזהו. בא לי לעשות רק כמו הסבב הראשון, סבבה לגמרי. בא לכם להמשיך עוד צבעים, גם אופציה. עכשיו נעשה לזה מסגרת, אני חושבת, שאפשר לשוקלת לעשות עוד איזה צבע ברקע. יש לי עוד סוג של אדום. אני חושבת ש... אוקיי. יופי. עכשיו אני שוקלת מה לעשות. אפשר להשאיר את זה ככה, אני רוצה לבדוק משהו. אם אני לוקחת לבן וסוגרת עם לבן, או עם אדום, או עם שחור, או עושה קצת לבן בפנים. בוא נראה אם זה נותן אפקט. רגע. אני חושבת שנעשה מסגרת בלבן. זה מאוד יפה. בוא נתחיל. שפה כבר עשיתי, אבל בואו נתחיל מפה. נעשה מסגרת, אני חושבת שלא חייב להמשיך, אבל אתם מחליטים עד כמה צפוף אתם רוצים שזה יהיה. קודם בואו נעשה מסגרת. אוקיי. כמו קודם, כמו שאמרתי, סיבוב. אני יכולה לעשות רק עוד פעם באדום או בעוד צבע, אבל עכשיו דווקא הלבן נותן איזה קונטרה יפה. אני אפשר לעשות שני צבעים. תמתחו את זה, זה מה שחשוב. כל הזמן לעבוד על המתיחה. ואם רוצים לעשות עוד פעם שיהווה, זה גם מתיח. אפשר לקחת חוט אחר למסגרת, זה גם אופציה. פה עברתי טיפה על זה שיהיה יותר חזק, ונראה לי שזה בסדר. עכשיו קשירה. אם אתם צריכים עזרה עם הקשרים, אז תבקשו מההורים, מאח, מדוד, ממי שזה לא יהיה. ויש לנו לב לוולנטיין דיי. יופי של מתנה להורים, לחבר, לחברה, לידידה. או סתם לכיף, באמת סתם לכיף. זהו, אפשר לעשות עוד ועוד ועוד, וכל פעם גם משהו אחר, ולשחק עם זה. עכשיו, יש גם קטע שעושים אותיות, ראיתי, ועוד כמה דברים, ואפילו סמלים של גיבורי על, שאני חושבת שזה מדהים. אז אני יכול עוד שבעתיד אני אעשה עוד משהו כזה. עכשיו, אני יכולה טיפ-טיפה גם להוריד את ה... עכשיו, יכלתי גם לעשות פה עוד לב קטן, דרך אגב, או עיגול, כל צורה, ולשים את ה... נגיד עכשיו אני רציתי שזה יהיה באמצע חלול. אז אני שמה עוד פעם מסמרים באותו צורה, ושמה רק פה, רק עד המסמרים, ואז היה יוצא לי באמצע חלול משהו, שזה גם אופציה. יכול להיות שאני ככה אעשה עוד דוגמאות בנושא הזה, כי אני חושבת שזה מאוד מגניב.
אותיות, או לעשות לכם טעות בדלת, או מה שזה לא יהיה. אני שוקלת אם להמשיך עוד איזה משהו. עכשיו, יכלתי דרך אגב גם לא לשים את המסמר באמצע בכלל. רק לשחק ככה עם החוטים, מלא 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 שחק. אני רוצה לחשוב רגע אם סיימתי או שיש לי עוד איזה. ואם לא יצא לנו טוב, גוזרים הכל, מתחילים מההתחלה. פשוט וקל. אם בא לנו להתנסות. עכשיו, העץ הזה, הדבר הזה, הוא מאוד, הוא לא יקר בכלל. עכשיו אמרתי לכם, נמצוא את זה בכל מיני חנויות. אני טיפה פשוט מורידה את ה... את הדבר הזה. אם בא לי לעשות בעוד צבע, אני רוצה לבדוק משהו. אפשר לעשות שחור, אפשר לעשות צהוב, לעבור על זה בעוד צבע, על המסגרת. אני רוצה לבדוק אם זה יכול להיות יפה. אפשר לעשות שחור, וואו, גם השחור מהמם. אפשר לעשות עוד אחד שחור. או לעשות על זה, זה משהו. רגע, אני בודקת. תמיד אני בודקת. זה נחמד, אבל לא חייב. אני חושבת שנשאיר את זה איך שזה. יכול להיות זה יום אהבה. אז זהו, מייקי אמתי. זה הדוגמה, אפשר לעשות, אתם רואים שיש כמה צבעים, כמה צורות, יש איזה אפקט. אפשר לעשות בהתחלה את הבלגן, או רק בלגן, אבל ממש ממש צפוף. עוד ועוד ועוד. כמעט לא רואים את החלק התחתון. אפשר לעשות רק את הקטע הזה שעשיתי, מכל מיני כיוונים, וזה גם נותן מין קורי עכביש מגניב כזה. מקווה שיש פה מספיק אור. עכשיו, הקטע הזה, נכניס אותו. זהו. אוקיי, זה בסדר. שוב, אפשר היה בכלל לא לעשות את המסמר באמצע, מי שלא רוצה. אוקיי, אז זהו לכולם, מקווה שאהבתם. ואני עושה, אתם רואים, המון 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 כל מיני דברים חדשים ומשונים. לאחרונה אני מנסה דברים כיפים וחדשים, וזה מה שגם לי כיף, ואני מקווה שגם לכם. אני יודעת שהמון ביקשו רנבולום, אני שוקלת לעשות איזה משהו אחרי המון זמן. תנו לי עוד טיפ הזמן, אני עובדת על משהו. וכמובן, את כל מה שקשור לחוטים צמידים והחוטים עכשיו שאני נכנסתי לזה עמוק, כל כך הרבה ביקשו בזמנו ולא לא היה לי סבלנות, עכשיו אני רק בסתוך זה. ככה אני, יש לי תקופות כאלה. ביי, איפה שלא תהיו. ממני מייקי אמתי.